החוק הזה. אין חוק, הפגנה הסתיימה. אין חוק של הפגנה הסתיימה. הפגנה לא הסתיימה. הפגנה תסתיים כשאנחנו נחליט, לא אתם. הפגנה לא הסתיימה. ההפגנה לא הסתיימה! זה לא חוקי מה שאתם עושים, אתם מבינים את זה? זה לא חוקי מה שאתם עושים! נעמוד פה, נעמוד פה, ההפגנה לא הסתיימה! איזה חוק יש שההפגנה הסתיימה? ההפגנה הסתיימה! מה זה ההפגנה הסתיימה? ההפגנה הסתיימה!